טוב, תודה. עכשיו אנחנו רוצים לעבור לפינה שלנו, ישראלי חזק וטוב, והפעם שני ישראלים, שניהם חזקים ושניהם גם טובים, והם כאן כדי לספר לנו על מיזם, מזדקנים בכבוד. בוקר טוב לצבי לוי, ניצול הפרהוד בעיראק, ויואל פרוביזו, מנהל תוכנית מזדקנים בכבוד בעמותה לקידום החינוך בתל אביב. יואל, נתחיל איתך, ספר לנו קצת על התוכנית המדהימה הזאת. בוקר טוב, באמת אנחנו בתוכנית מזדקנים בכבוד בעמותה לקידום החינוך תל אביב יפו מלווים 380 ניצולי שואה וקשישים, ככה שבאזור של דרום תל אביב יפו, אנשים שמגיעים אלינו, מופנים אלינו על ידי הרווחה, מתוך מטרה באמת לסייע להם, לתת להם מענה הוליסטי לכל מה שהם זקוקים, בשביל לוודא שהם את השנים ככה לוודא שהם מקבלים את כל מה שמגיע להם וכל מה שהם אמורים לקבל בשנים האלה. כן, אני מרגיש את ה... אני יכול לשמוע את ההתרגשות שלך, יואל, בקול שלך. זה בעיקר, אתם בעיקר מלווים קשישים וניצולים, נכון? נכון, כן. יש רוב התוכנית זה באמת ניצולי שואה שגרים פה באזור של דרום תל אביב, יפו, שקרה באמת. מנסים לעזור להם, בין אם זה בחבילות מזון, בעזרה בתיקונים בבית, מסיבות ואירועים חברתיים שאנחנו עושים להם ככה מדי פעם. באמת מענה ככה גם חברתי, גם תזונתי, כמה שיותר כולל. כן, והנה אנחנו רואים עכשיו על המסך את התמונות של אתם צבעתם למעשה את הדירה של צבי. ספר לנו קצת על ההיכרות שלך עם צבי. אז צבי אנחנו ככה מכירים כבר בערך כמעט שש שנים. כמעט שש שנים שאנחנו מלווים אותו. זכינו גם כמובן ללוות את אשתו שלצערנו נפטרה לפני 7 חודשים. כן. שככה, שאנחנו באמת הגענו אליו הביתה וראינו ככה שהם מאוד נמצאים הרבה מאוד זמן בבית וצריכים, ומאוד מחפשים את החברה, מאוד מחפשים איך היה צריך את ה... איך נמשיך לחיות? איך זהו, איך באמת להיות איתם. ולכן ככה גם הגענו, גם אנחנו הצוות של התוכנית, יחד עם מתנדבים שמגיעים ומבקרים אותם ככה על בסיס קבוע, באמת מלווים אותם באופן שוטף. כן. צבי, אתה מרגיש שלצד יואל אתה באמת מזדקן, לא רוצה להשתמש במילה הזאת, אתה מתבגר בכבוד? כן, אתה מרגיש, הוא שואל אם אתה מרגיש שאתה מזדקן בכבוד. אני מזדקן בכבוד בזכות עירית לבית שטראוס ובזכות יואל, שהכרנו אותם מתוך כמעט 6 שנים, לא עזבו אותנו, אפילו אף לא שבוע ולא יום. כל דבר שאנחנו צריכים היה מיד בא לבית, נגיד להם תודה רבה והרבה הרבה תודות להם. זה עירית ממשפחת שטראוס, תודות, אישה נאמנה, אישה יפה, אישה נחמדה, באמת אני מוריד לה כובע, כל החיים שלה שלי אני אוהב אותה, ואני אומר לה, אני מעכשיו, מי הכרתי אותך עד היום, אני אוהב אותך בתוך הלב. כן, אני חייתי משני 66 שנים. כן, עד שהיא נפטרה לפני 7 חודשים, 8 חודשים. כן, זיכרונה לברכה. צבי, אתה שרדת את הפרהוד בעיראק, ואנחנו נמצאים, אתה יודע, היום באחת התקופות הכי מאתגרות בתולדות המדינה. האם יש לך מסר לישראלים איך לעבור את התקופה הזו? בוודאי. אנחנו חיים יפה מאוד ברווחה עם הערבים. טוב, אנחנו היינו גרים שזה קוד בצפון, כן. בתוך השוק עצמו. שוק. עם חשד לחתירת קלויין, כן, כן, צבי. קראו לה שכונה תטרן. זה היה בא משם, זה שמולומו היליגר, כמה היה. היה בן מרדכי, מרדכי בן פורת. היה רן כהן, קרים, אני... במקרה אני לא הכרתי אותם שם, אבל שמעתי שהם באו מתטרן. תטרן, איפה שאני הייתי גם. לנו היה בית כנסת, והיינו מוכרים, משפחה עניפה מאוד, משפחת בנקה. אז הוא שואל אם יש לך איזה מסר עכשיו לאן זה... עם התקופה הזאת זה בסדר, אני אומר לך, לחיות עם ערבים, עם יופי וכבוד, בגלל זה צריך להיות כבוד הדדי. אם תכבדי אותו, הוא יכבד אותך. אם לא תכבדי אותו, לא יכבד אותך.
אבל מה, זה שאתה למד, מה שיצא כמה המדינה, התחלנו לקבל על הראש. צבי לוי, תיבדל לחיים ארוכים בעזרת השם. ויואל פרוביזור, תודה גם לך, העשרים היפים והחזקים. תודה רבה לשניכם. תודה רבה לשניכם.